אבל לא, הוא לא שולח אותי, רק לא להתקרב. אתה מכיר, אתה גבוה. תקשיבו, הקוטר שלו מסוכן, דרך אגב, שהוא דוקר, אז תקשיבו. הדורבן הזה, קודם כל קוראים לי עופר, ואני עובד ברשות שמורות הטבע. ואתה אבא של יונתן. תקשיבו, הדורבן קצת בלחץ, ובאמת הבאתי אותו, כי זו הזדמנות, לא כל יום רואים דורבן. חבר'ה. תקשיבו כמה דקות לפני שאני משחרר אותו חזרה לטבע. הדורבן הזה, לפני כמה ימים התקשר אליי חקלאי, שיש לו מטע בננות בראש הנקרה. כולם יודעים איפה זה ראש הנקרה? הייתם ליד הים. התקשר אליי, הוא שתל מטע בננות. התקשר אליי, אמר לי, תקשיב, אני כל בוקר מגיע למטע בננות, אני פותח את המים, ויש לי מזרקה. מישהו אוכל לי בלילה את הצינורות של ההשקיה, ואוכל לי את השתילים של הבננות. אתה חייב לבוא לעזור לי. באתי למטע של הבננות, וחיפשתי את מי שאוכל לו את הצינורות השקיה. לקחתי את הצינור, ולפי השיניים, לדורבן יש שיניים מיוחדות, כמו ארנבת. הסתכלתי ואמרתי, תשמע, מי שאוכל את המטע בננות זה הדורבן. שמתי מלכודת, זאת עם מלכודת דורבנים, כשהדלת שלה פתוחה, פה אתם רואים את הברזל הזה, יש בפנים תפוח עץ, יונתן מכיר את זה, ואז הדלת פתוחה, הדורבן בא בלילה, נכנס, אוכל את התפוח עץ, ואז הדלת, בדיוק, כשהוא מושך הוא נתקע.